זאת אחת מהפרשות החמורות ביותר ever שהיו במדינת ישראל. לא אחת הפרשה החמורה שהתגלתה אי פעם במדינת ישראל. הטעות האופטית שלך שאת מייחסת לאותה חקירה שנערכה לפני כ-3 שנים כחזות הכל. ואכן בשעתו כשטיפלו במנוע אינטרסים שאנחנו קוראים לו לצורך העניין מנוע העמלות, נקטע הקשר בממשק של שמרון נתניהו. אבל בין לבין ב-2019 נפתחה פרשה חדשה לחלוטין, ששם נתניהו לא נחקר, שם אף אחד מהמעורבים, לרבות נתן מילקובסקי, אותו בן דוד שמטיב עם נתניהו ובסופו של יום מעביר לו תמורה של 16 מיליון שקל. לא מדובר פה בפינאץ, לא מדובר פה בסיגרים, מניות. לא מדובר פה בשמפניות, מדובר פה בהרבה מאוד כסף שניתן במהלך מסובך, שזה כאן לא המקום לספר אותו, אותה מניות שניתנות בחברה שנקראת סידריפט, שמרכשת על ידי גרפטק, שגרפטק היא זו שמוכרת את הפלדות לטיסנקרופ. כל הפרשה הזאת לא נחקרה מעולם. היא הגיעה לידיעת הציבור רק כתוצאה מהמאוויים של נתניהו לקבל אישור מוועדת היתרים, לקבל מימון למהלכים המשפטיים שלו. ואגב כך צצה ועלתה אותה פרשת מניות מ-2010, כששם הוא הצעיר שיש מערכת יחסים עסקית בינו לבין מילקובסקי, כשב-2019 הוא מדבר על מערכת יחסים משפחתית. ובצורה מאוד אגבית כל הסיפור הזה עלה. וכשזה עלה, אז חקירה פלילית מתבקשת ומתחייבת, כי כשמבינים את שני מנועי האינטרסים, שהם נכנסים לקודקוד של מערכות יחסים משפחתיות, שכל כולה בני דודים וגיסים למיניהם, שמזהים את שני מנועי האינטרסים האלה, פתאום נורא פשוט להבין מאיפה נובעת המוטיבציה לרוץ ולקנות כלי שיט לרבות צוללות לחיל הים הישראלי, כשחיל הים הישראלי לא רוצה אותם בכלל. מהצוללת השישית, דרך הצוללת השביעית, השמינית והתשיעית, המשך בשתי ספינות נגד צוללות שאף אחד לא הזמין ולא ביקש, המשך ב4 ספינות מגן שמשנים את המפרט הטכני שלהם ומזמינים ספינות שהצורך האופרטיבי שלהם הוא בסימן שאלה. המשך בפרשה של המספנות, והסיפור הכי נורא זה הסיפור שאנחנו, כשישבנו וחקרנו את הפרשה, זיהינו שיש גם אינטרסים כלכליים לאנשים פה בישראל להוריד התנגדויות של אנשים בתוך המערכת, בכדי שיינתן בסופו של יום אותו אישור לגרמנים למכור צוללות למצרים, שזה הופך את הפרשה לפרשה סופר חמורה. זה פגיעה אנושה בביטחון הלאומי של מדינת ישראל, ולכן זה לא עוד איזושהי פרשה איזוטרית, כי גם פרשת המניות, גם פרשת הסיפור המצרי מעולם לא נחקר. ולשאלתך עכשיו, מעבר לכל הסוגיה הפלילית, אין ספק שהמערכת מעולם לא תחקרה את עצמה. המערכת לא נתנה את דעתה על תהליכי רכש, על תהליכי הצטיידות בצהל ובחיל הים. המערכת מעולם לא נתנה דעתה על העלויות הכלכליות המטורפות של כל הסיפור הזה. וכשלא נלמדו הלקחים ושלא הופקו הלקחים, לאור העובדה שלא הוקמה לא ועדת בדיקה פנימית, זהו, בדיוק בנושא הזה אני רוצה לדבר. ולא מכוח סעיף 8א לחוק הממשלה, וגם לא ועדת חקירה ממלכתית. היינו, יואב ואני, בשבוע שעבר בדיון בוועדת ביקורת המדינה, שהוא אחד הכלים להפעיל ולהתניע מהלך של ועדת חקירה ממלכתית. זה לא קורה. בוא תן לנו באמת את המבט ה... תראו, בשביל לראות את התמונה בגדול צריך לפעמים להתרומם מהפרטים. בסוף יש משטרה שחוקרת עבירות פליליות, ושם יש כרגע טיוטת כתב אישום או ממתינים לשימוע. הבכירים ביותר במערכת הציבורית הממשלית, מפקד חיל הים לשעבר, המועמד של נתניהו לראש המל"ל, ראש לשכתו לשעבר. יש אפיק פלילי, אני שם אותו רגע בצד. יש את המעגל הזה ויש מעגלים נוספים שקיימים. מעגל נוסף שבוחן ובודק שחיתות זה מבקר המדינה. והמעגל השלישי זה ועדת חקירה או ממלכתית או פרלמנטרית או ועדת בדיקה ממשלתית. אתה בודק את כל הסיפור, הסיפור כל כולו נעצר במשטרה. עכשיו, הוא נעצר כבר מזמן. אני אתן רק את הנתונים. עזבו את מה שהיה, בואו נדבר על מה שיהיה.
חיל האוויר מתעתד עכשיו לרכוש שתי טייסות קרב. לא בטוח איזה סוג מטוס יהיה. מחליפים את המסוק הקרב העתידי. עכשיו, בנקודת הזמן הזו, עזבו את מה שהיה, בואו נדבר על מה שיהיה. לא נעשה שום בדיקה פנימית. עכשיו, בואו נראה מי הפרסונות שצריך לעשות את זה. בזמן הקרוב. מה שאתה אומר זה בעצם שבזמן הזה, אחרי כל מה שקורה עם פרשת הצוללות, עדיין הולכות להתבצע שתי רכישות מאוד גדולות שאף אחד לא ממש מבצע. יכול להיות שהן תקינות. לא, יכול להיות שהן בסדר גמור. יכול להיות שהן תקינות. אבל המערכת לא תחקרה את עצמה. יש פה משהו שהמערכת כרגע, המערכת קפאה. עכשיו, גם מניסיון העבר, יש שלב מסוים במהלך חקירה פלילית, שבא מבקר המדינה ורוצה לבדוק משהו, אומר ליועץ המשפטי, רגע, רגע, עד כאן, אני עכשיו בעניינים. הוא כבר לא בעניינים. הוא סיים את שלו, אני שם בצד רגע ביקורת כזו או אחרת שיכולה להיות. הוא סיים את עניינו כרגע, זה ימתין להחלטתו, החלטת היועץ בתיק שהוגש אליו. אבל המערכות כפו, הן לא עובדות. כלומר, שר הביטחון, אם ניקח עכשיו נגיד את בני גנץ, עזוב את המחלוקת הפוליטית שיש לי איתו. הוא היום שר הביטחון של מדינת ישראל, חובתו לבצע בדיקה פנימית. יש לו חובה. החובה היא גם ציבורית וגם עניינית אל מול זה שהוא נושא תפקיד. לבדוק א' מה היה, כי זה היה בתוך מערכת הביטחון, ולבדוק מה נכון להיות. אולי צריך לתקן תהליכים שהיו שם ועדיין לא תוקנו. הדמות השנייה הוא מבקר המדינה. עכשיו, מבקר המדינה ברצותו, הוא יכול להיכנס להליך בדיקה, הוא לא צריך לא את הכנסת ולא אותי ולא את שרגע. הוא לא צריך אותנו, הוא לא צריך גם בגץ. הוא רואה מול עיניו תמונה והוא לא נכנס פנימה. בשבוע שעבר ביקשנו ועשינו דיון ונציגו היה שם, וגם אליעד שרגא היה שם והציג את הדברים, על מנת שהכנסת תגרום למבקר המדינה לפעול. יש את הסמכות לכך. כמובן שאנחנו כאופוזיציה נמצאים שם במיעוט, דאגו שנהיה מיעוט מבוטל בתוך העניין הזה. אבל אם במבט על מה שקורה כאן, הפרשייה הכי חמורה שהייתה אי פעם, ולא אני אומר את זה היום כפוליטיקאי או כאיש משטרה לשעבר, אומרים את זה בכירי מערכת הביטחון שעלו בדיון, הם היו בדיון שבוע שעבר, ודבר לא נעשה. ומול הדבר, מול העין הזה, צריכה לקום קול צעקה גדולה. אז זהו, אבל בתוך מה שאתם אומרים, שזאת אחת הפרשות החמורות ביותר שהיו במדינה, נחשבת לפרשה, זה כאילו, זה הודח. אני אתן לך. אוקיי, אבל זה כאילו, אני מסכימה איתך, אבל גם אני רוצה, גם אני מסכימה, ואוקיי, אי אפשר להשוות את זה לכלום, תסכימו איתי שרוב הציבור במדינת ישראל לא מבין מה ההתחלה של הדבר הזה ומה הסוף של הדבר הזה. הוא מאוד מורכב. זאת אומרת, אף אחד לא טרח גם לעשות איזשהו סדר. יש דבר אחד ברור. א', העסק הוא מאוד מורכב. אנחנו בתנועה לאיכות השלטון חקרנו אותו במשך שנתיים, רק בכדי להבין אותו ולהבין את גודל הפרשה ואת עומק זרימת הכספים. אנחנו בשבוע, שבועיים הקרובים נתחיל לעשות סרטונים בכדי להסביר לאנשים, לקחת פשוט ולהכיל אותם בכפיות, בכדי שאנשים יבינו כמה הפרשה הזאת היא חמורה, כי אנשים לא מבינים. לאט, אני יושב עם אלופים, אני יושב עם שרים לשעבר, ואני מתחיל לספר להם את האירוע, זה לא נקלט. לוסי, האירוע לא נקלט, כי הוא גם מורכב, הוא גם מלא פרטים, הוא גם מסובך, והוא גם מעבר לבינתו של כל בן אדם, שלא מאמין שנחצו כאלה קווים אדומים בפרשה הזאת. אני אעשה לפשט את זה. אני רגע שנייה, דודי, יש לנו כאן דודי אזולאי, כפרה עליו, שהוא צופה קבוע שלנו, ויש לו שאלה... לא, ויש לו את השאלות, האמת שיש לו שאלות מאוד חזקות, ואני אוהבת לראות אותו כל פעם מחדש אצלנו בתוכנית. דודי, השאלה שלך היא ליואב, נכון? השאלה שלי היא ליואב, אבל אני חייב להגיד קודם שהתוכנית היום ממש לא חרתה. וואח התוכנית. תודה רבה. וואי. וואי. התעייפתי רק מלשמוע. ככה, השאלה שלי גם ליואב וגם לעורך דין אלעד שרגא, שאני מאוד מוקיר אותו. תודה רבה. למה יש תחושה לאזרחים, וזה בהמשך למה שאמרה לוסי מקודם, שיש בעניין הצוללות הסתרה כלשהי ועמימות שחוצה את כל המפלגות, ואם יש אמת ברמיזות, כאילו לראש הממשלה יש יד בזה באופן פלילי. אני אשמח לשמוע. תראו, אני דווקא על מנת שהדברים יהיו יותר ברורים, אני דווקא אלך מהכיוון הפלילי, אני הולך איתו הצידה. לא שלא צריך לטפל בו, אני הולך איתו רגע הצידה. הנקודת המפתח היא כרגע שהנושא הזה לא נבדק מעבר לחקירת משטרה. ואני אגיד משהו כללי שהוא חשוב, לדעתי לפחות. מי שחושב שמשטרה... פרקליטות ובתי משפט ייתנו פתרון לחולאים
חברתיים ואחרים, הוא צודק עד רמה מוגבלת. יש נושאים שהפתיחה הציבורית שלהם היא לא באמצעות חקירת משטרה. חקירת משטרה יכולה להיות טריגר לעתים לדברים. אבל הדברים המשמעותיים ביותר, ולכן ועדת חקירה ממלכתית שמנקה נגיעות פוליטיות כאלה ואחרות, היא באה ובודקת דבר מאוד משמעותי, איך היו תהליכי הרכש, איך קרה שנמכרה צוללת התקפית למצרים, מה מנגנון קבלת ההחלטות, מי קיבל החלטה, מי מידר את מי, למה לא שיתפו את המערכת הביטחונית, אלה לא שאלות, הן שאלות בוודאי שמשטרה יכולה לשאול, משטרה יכולה לשאול הכל, אבל הפוקוס של משטרה היא לחפש היכן את העבירה הפלילית, במקום שאין בה עבירה פלילית, ואני יותר מפעם אחת, גם בחקירות שאני הייתי אחראי אליהם, אמרתי, עד כאן החקירה הפלילית, מפה ואילך, לדעתי המקצועית, זה לא עסקה של משטרה, יש גופים אחרים. בעידן של היום, הכל מתערבב בכל. במקרה הזה, קרה פה הדבר האבסורדי הכי גדול שהיה, לא הכל התערבב בכל, הכל נותר החוצה. ובפועל יש בעלי תפקידים. יש היום מבקר המדינה שחובתו לפעול. יש כנסת שחובתה להפעיל את סמכותה. יש שרים, במקרה הזה זה לא רק שר הביטחון, זה גם שר חוץ וגם שר האוצר. בסוף, בשורה גדולה של דברים, קרה פה משהו בלתי נתפס, ואני אסיים רק במשפט אחד. בדרך כלל שמדובר על מאבק בשחיתות, אז אומרים, וואלה, זה לא אנחנו, זה הם, זה שם הרחוק. פה אתם רואים, אם אמרנו שמאבק בשחיתות הוא חשוב, וקודש קודשים וכל המילים, פה מה יותר מזה? פה אתה רואה שבתוך ממסד, בלב הממסד הביטחוני, קרה משהו דרמטי, כלכלי, ערכי, חברתי, יש משמעות אדירות לדבר הזה, ביטחוני ואחר, ושקט. והשקע הזה לדעתי... לא רק שקט, זה כאילו נראה שהכניסה, הממשלת האחדות הזאת גם שיתקה את אלה ששמו להם לדגל להילחם בדבר הזה. זה היה הדגל של גנץ, זה היה הדגל של גבי אשכנזי, קולם לא נשמע, לא רק שהוא לא נשמע, בשבוע שעבר שהיינו בוועדת ביקורת המדינה ועלתה ההצבעה, עלה לסדר היום ההצבעה, האם להקים ועדת חקירה, כן או לא, אנשי כחול לבן הצביעו נגד. זה פשוט לא להאמין, לא להאמין כמה נמוך האנשים האלה יכולים לרדת. עכשיו, דיון, כמו שנערך אצלך באולפן, לוסי, לא נערך לא בערוץ 12 ולא ב-13 וגם לא ב-11, כי מנסים באמת לקחת את הפרשה הזאת ולהעלים אותה, לצערי הרב, כי זאת פרשה עם חומר נפץ מרסק. זאת פרשה שפעם היא תיפתח, היא פרשה שמרסקת לנתניהו גם את הבייס. ולכן גם עובדים הרבה מאוד גופים והרבה מאוד גורמים אינטרסנטיים לקחת את הפרשה הזאת ופשוט להוריד אותה מתחת לסדר היום. אני מאוד מקווה שזה לא יקרה, כי פעם הדברים נמצאים בבית המשפט העליון, בג"ץ יקבל החלטות לכאן ולכאן. אנחנו ביקשנו גם שתהיה חקירה פלילית, גם שבית המשפט העליון יורה לממשלה להקים ועדת חקירה ממלכתית, גם שראש הממשלה, גם שבית המשפט העליון יורה לראש הממשלה החליפי, אותו שר ביטחון שעמד מתחת לכל עץ רענן והבטיח שתהיה ועדת חקירה בנושא הכי חמור שהיה עבר במדינת ישראל, שבית המשפט העליון יכפה עליו ויכריח אותו להקים את אותה ועדת בדיקה, ולא ייתן לו להמשיך ולהסתתר מאחורי הגב של נתניהו פה בסיפור הזה. יש הרבה מאוד מסלולים, אבל בסופו של דבר, ולצערי הרב, אני אומר את זה עם צער גדול מאוד, בסופו של יום, במדינת ישראל רק ההליך הפלילי קובע. פלילי, פלילי. לא פלילי, לא מעניין אף אחד. משפט. במשפט. תראו, בסופו של דבר, תראו, אנחנו נמצאים בתקופה, זה לא הדבר היחידי שפה מושתק, או הוא לא, אף אחד לא משתיק אותו, אבל הוא מושתק. איזשהו שיח, התעייפנו כאילו כולנו מכל מה שקורה מסביב, ועוד דבר, ועוד דבר, ועוד דבר. זה קורונה, בין כלכלי לבין... אבל עוד פעם, אני בעידן שתפיסתית, ראש הממשלה, יש לו כתב אישום על שוחד, מרמה והפרת אמונים, לא פלא שלא מוקמת ועדת חקירה, ולא פלא שלא עולים על בריקדות. עוד גם לא הראיתי לך, עוד לא הראיתי לאליעד שרגע את אותו וידאו ידוע, שהיה מאוד מאוד ידוע של ראש הממשלה שיושב לידך ואומר לך, דופק על השולחן, אומר לך, יש בעיה של שחיתות במדינה. אבל במילה אחת, התקשורת לא חוקרת. לא חוקרת. אבל זה המילה אחת אופטימית בכל זאת. רכה רכה, זה הכל היה נוח כשדובר בעניינו של אהוד אולמרט, הוא בא לתנועה לאיכות השלטון. אבל צריך להיות אופטימיים, תראו בסוף, אי אפשר לשים על סיר מבעבע המכסה. מתישהו זה יקרה, לא היום, מחר. לא מחר, מוחרתיים מגיע לנו איתו. תראו מה הסקר שלנו אומר, האם לדעתכם תקום ועדת חקירה ממלכתית בפרשת הצוללות? 39% חושבים שלא, 61% חושבים שכן.
יש כנראה הרבה ציפייה מהאופוזיציה בעניין הזה, השאלה מתי. קודם כל, תודה רבה לשניכם. תודה רבה. תודה רבה על השיח הזה. אנחנו כמובן בהמשך השבוע נשמח אם תחזרו... תודה רבה. נשמח שתחזרו אלינו שוב לדבר על הנושא, כי הנושא הזה הוא הנושא שאנחנו הולכים לדון בו.